אני ארץ ישראל. אתם קוראים לי מדינת ישראל, אבל הרבה לפני כן אני ארץ. ארץ קטנה, בקושי אפשר להבחין בי על המפה. ועדיין יש בי הכל. מדבר, ים, נחלים, יערות והרים. אני כאן כבר מיליוני שנים. אתם לעומת זאת, הרבה פחות. עוד לפני שהגעתם, נחשים ויעלים כבר חיו במדבר שלי. בזים כבר דעו בשמיים שלי. אלונים וברושים כבר צמחו ביערות שלי. דולפינים כבר שחו במים שלי. ואז אתם הופעתם על האדמה שלי. חכמים ויצירתיים. בהתחלה בניתם בתים, אחר כך יישובים וערים. אבל ככל שאתם מתרבים, פחות יעלים גרים במדבר שלי. פחות אלונים צומחים ביערות שלי. פחות בזים ונשרים דועים בשמיים שלי. ופחות דגים שוחים במים שלי. אני דווקא שמחה מאוד לארח אתכם, אבל שיהיה ברור, אתם רק אורחים. אז כמה זמן עוד תמשיכו לחיות כאן בארץ ישראל? זה תלוי בכם. אתם עדיין יכולים ליצור מציאות אחרת, של אוויר נקי, מים צלולים, סביבה ירוקה וחיים בריאים. יש לכם את כל הידע והכלים. השאלה היחידה היא, האם אתם בכלל רוצים?